שלום לכל הצופים. השם שלי יעקב שמואלי. אני עליתי למדינת ישראל בשנת 1951. אני גרתי וחייתי בבגדד. חייתי חיים שלווים ומאושרים. מסביבנו היו ערבים ואהבו אותנו, ואנחנו אהבנו את הערבים. הרי אנחנו היהודים בני דודים בינינו לבין המוסלמים. אנחנו יהודים ואתם המוסלמים הערבים, אנחנו בני דודים. למה כל כך יש לנו שנאה בינינו? למה שתשנו כיוון לאהבה, לאחדות, לדיצה, לאהבה? אני פונה לכל חברי כנסת הערבים ולכל המנהיגים הערבים, בבקשה תשנו כיוון. אל תתמכו יותר בטרור ובפורענות. מה יוצא לכם מזה? הפורענות והטרור. תגנו אותם, תשנו כיוון, ונחיה היהודים והמוסלמים והערבים בשלום, באחווה, בדיצה, באהבה. תשנו כיוון בבקשה. הרי אתם, מה יוצא לכם מזה? אתם מלמדים את הילדים שלכם לשנאה, לטרור, לפורענות. מה יוצא לכם מזה? הרי אנחנו במדינת ישראל יכולים לחיות בשלום איתכם, לספק לכם עבודה ופרנסה ולחיות חיים שלווים ומאושרים. אבל אתם, חברי כנסת המדופלמים, אתם חברי כנסת שלנו שלוקחים משכורת מהמדינה, ואתם יורקים בבאר ממנו אתם שותים מים. אתם לא מגנים את הפורענות, לא מגנים את הטרור, אתם תומכים בטרור. להפך, אני מבקש מכם קצת רחמנות. תרחמו על העם שלכם ועל העם שלנו. תשנו כיוון, תשנו כיוון בבקשה. מספיק, די לשנאה, די חברי כנסת מכובדים ערבים, די לשנאה. תשנו כיוון, תלמדו את הילדים שלכם בבתי ספר לשלום ולאהבה ולא לשנאה. תודה רבה לכל הצופים ולכל המאזינים. תודה רבה לכם, ואני מקווה שכולנו היהודים וכל הפלסטינים וכל העמים וכל העולם שנחיה רק באהבה ובשלום. תודה רבה.